אני רוצה להגיד לכם שהגענו אתמול בערב לבורגס, סניביץ', והלכנו לקניות לבוקר. אני רוצה להראות לכם מה קנינו ב-500 שקל היום. אז ככה, קודם כל יש לנו פה ליטר שמן זית אמיתי, שזה עולה 20 שקל. בארץ עולה 40 שקל, 800 מיליליטר. קנינו חלב 3%, ליטר אחד. קפה גולד 150 גרם. מיונז של הלמנס חצי קילו. מיונז, סליחה, חרדל. אני לא יודע את המידות כי זה מתחיל להיות מסובך. חרדל קטן. אבל חרדל קטן יחסית, אבל בכמויות... עכשיו אני לא יודע איך קוראים לזה, האוריה, האיראן. האיראן. זה מין יוגורט כזה ששותים אותו לבוקר, קנינו רק לניסיון, אנחנו ננסה. חמוצים, 750 גרם, חמוצים במלח. חסה טריה. קנינו בניצה לארוחת בוקר, זה בא במין פרסה כזאת, קנינו 4 חתיכות כאלה, יחד זה ממולא בטרת. זה בניצה, אי אפשר לאכול 2 כאלה, זה המון. עכשיו, קנינו לחם, לחם שלא שמרים, אני מקווה שהוא טעים, לא יודע. קנינו טרת, יש פה 850 גרם, שזה עלה משהו בסביבות 20 שקל. תעשו חשבון כמה זה עולה בארץ. עגבניות רגילות, ברוקלי, כמעט קילו יש פה. בצל ירוק, פטרוזיליה, יוגורט עיזים, שימו לב, יוגורט עיזים, כאן 6.5%, אני לא יודע כמה זה עולה בארץ, אבל יש פה... חצי ליטר. משהו בסביבות חצי ליטר, שתבינו. פחות. יש עוד יוגורט, 3.7%, גם כן יוגורט עיזים. זה כמעט ליטר, זה ליטר למעשה. ביצים, נדמה לי שיש פה 10 ביצים רגילות. אז זה פה... קוטג'. זה קוטג' רגיל, לא טעמנו, לא יודע, מנסה. כרוב כבוש, לא יודע, יש פה קילו אולי. דג סלמון טרי, יש פה משהו בסביבות חצי קילו פלוס. דג סלמון טרי, אנחנו נבשל אותו היום. אני לא יודע כמה עולה שושקה בארץ, אבל פה זה גרושים. שושקה בולגרית. אבוקדו, כולנו מכירים, הנה אבוקדו, 3 אבוקדו. פה זה מין איזשהו יוגורט עם, לא יודע, אקטיביה, לא מכיר, ננסה. יש פה שרימפס, חצי קילו, שרימפס גדול, לא זבלה. ממש, אני לא זוכר את המחיר, אבל זה לא היה יקר. יש פה קוואקר, כולנו מכירים קוואקר. קנינו גבינה בולגרית איכותית, כבר אכלנו מזה קצת. אני חושב שהיה פה משהו בסביבות 200 גרם. בקון. בבקון הזה יש פה 200 גרם.
בקון. נקניק איכותי, 176 גרם. זה גם כן, זה... כמה יש פה? יש פה 400 גרם. 400 גרם של פסטרמה של חזיר אני חושב. 400 גרם. למה אתה אומר של חזיר? למה לא? מה, חזיר זה טעים. תגידו, זה לא נורמלי. חצי קילו גבינה צהובה. פה זה גאודה. ופה זה גבינה שאני לא מכיר, אבל יש פה חצי קילו. יש פה זיתים שחורים. כמה יש פה? 232 גרם. כל זה עולה 5 שקלים. מה זה פה? לא בולגרית. זה גם גבינה בולגרית? נכון. עוד גבינה בולגרית. 4 לבע, 8 שקלים. הצלחנו עם הקפה, אתה שומע? 250 גרם. טוב. ממש טעים. חמאה. כולנו מכירים מה זה חמאה. מלח רגיל. אבקת כביסה. יש פה אבקת כביסה, פרסיל, כביסה. עכשיו זה מתיאס, זה לא מתיאס. רגע. מה זה פה? איקרה. פה יש לנו איקרה. מלמטה. איקרה 150 גרם, 4 שקל. 4 שקל 150 גרם איקרה. איקרה איכותית. אני רוצה, תביא אותה רגע, תביא את האיקרה, אני מעניין אותי מה הטעם שלה. כן, רגע, מה יש לנו פה? פה יש לנו... גבינת עזים. זה גבינת עזים איכותית, אני לא טעמתי עדיין, אבל היא אמורה להיות איכותית. יש פה 100 גרם. כאן יש דגים כבושים במשקל כולל של קילו אני חושב. לא, חצי קילו דגים כבושים. איכותיים, זה משהו איכותי. וזה מלוח? מלוח? טוב, פה בצל יבש. יש לנו לימונים. פה יש לנו אבקת מרק, זה עוד לא הכל. גזר, מתכון רגיל, ארוך. יש פה משהו בסביבות קילו תפוחי אדמה. עוד משהו היה? בננות. זהו? זה הכל? זה הבננות. יש פה בננות. יש פה כמה? 2, 4, 6 בננות. יש לך גם פטל ודגנים בפריז. איפה הפטל שנייה? מקרר. רגע, קנינו עוד דברים. ענבים. יש לנו פה ענבים, אני חושב שיש פה מעל חצי קילו. כן, פרק. תכניס חזרה. רגע. זהו? ופה יש פירות יער דובדבנים, זה מה שבלובריס. תוכמניות. כן, בלובריס. ובלובריס. כן. זה מה שקנינו, הכל ביחד עלה בסביבות 500 שקל. תנסו לקנות את זה בארץ. שיהיה לכם בהצלחה. ביי.